לשפוך את הביצים? לא. כן, צריך, זהו, זה נשרף לנו פה. בואי, ביחד עם אמא. תשימי את זה בצד. רגע, שאני לא רוצה להסתכל. עכשיו תיזהרי, המחווה חמה מאוד. המחבת חמה מאוד, לא לגעת בה בידיים. יופי! עכשיו זהירות מהמחבת היא מאוד חמה. כל הכבוד למאיה. איזה בשלנית. ואז אני רוצה לשים בתוך החבית. הנה, עשינו חביתה. ראית? I think it's going to be scrambled rather than omelets, if that's okay with you. אני עושה עוד חלטה בקי בג בג. הטבח התבלבל,